we stand with Israel. The United Kingdom stands with Israel against this terrorism today, tomorrow, and always. העולם יוצא מגדרו. עשרות אלפים צעדו אמש מכיכר ויקטור הוגו שבפריז עד לכיכר הטרוקדרו שלמרגלות האייפל. שם הואר האתר המונומנטלי בצבעי הדגל של מדינת ישראל. קריאות של תמיכה בישראל וקריאות של חמאס רוצחים נשמעו שם. ולא רק יהודי פריז שבאו לתמוך בבני עמם היו. היה גם ניקולא סרקוזי, הנשיא לשעבר, הייתה ראש עיריית פריז, אן נילגדו, ראש עיריית ניס ועוד רבים אחרים. לעלם ולעלמי עלמיה. התומכים בישראל קראו קדיש על הנרצחים, שרו את ההמנון הצרפתי המרסלייז ואת התקווה. There's been a lot of death and destruction in that region, but I've never seen anything like this. ברשת CNN האמריקנית פרץ דובר הבית הלבן בבכי אחרי התיאור הקשה של המגיש. Sorry, it's very, excuse me, very difficult to look at these images, Jake. And the human cost. And these are human beings. They're family members, they're friends, they're loved ones, cousins, brothers, sisters. Yeah, it's difficult. בוונקובר שבקנדה קראו עם ישראל חי. עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל חי! עושים, יש פה מלא אנשים, מאוד נחמד. בקופנהגן עמד קהל רב ועצום עם דגלי ישראל והתפלל בשירה. בואנוס איירס, עצרת תמיכה ענקית במרכז העיר, שם גם נשמעה שירת התקווה. הבית הלבן הואר שוב, כך גם בית העירייה של ניו יורק וגם מפלי הניאגרה. השדר אנדרסון קופר מרשת CNN ריין אימא ישראלית שקראה לו את הלב. קופרסון פרץ בבכי. CNN's Hadass Gold is in Jerusalem for us tonight. Hadass, Hamas has just issued a new threat involving civilian hostages. יהודי העולם ורבים רבים בעלי מצפון ורגש שרים שלא עבדה תקוותנו, והיא לא עבדה.